טוב לך. אלחנן אהרון. אלחנן. שלום לגודו ושלום לגדעון. שלום גם לך. בבקשה אלחנן. וגדעון ברוך הבא לרשת ב'. אני בא לזוזו, לא לרשת ב'. טוב, בסדר. אני רציתי לדבר על הנכים. ואני נכה, אבל אני רוצה לדבר על הנכים בכלל. הקצבה שנכים מקבלים, מי שיש לו 100% קצבה מקבל 2,300 שקל. 2,360. 2,000 אז מדובר במקרים כאלה, בדרך כלל מדובר באנשים שהוכרו ב100% אובדן כושר עבודה. וזה לא אומר שהם עובדים, חלקם עובדים, אבל חלקם לא יכולים לעבוד, וחלקם התקשרו אליך, זוזו, אני שמעתי מדי פעם, אני אוהב לישון בלילות, אבל אני גם אוהב להקשיב לך, ואני שמעתי איך שנכים מתקשרים אליך, וממש כואב הלב. נכון, אתה יודע שיש עכשיו, ברגע הזה שאני ואתה מדברים, מונחת הצעת חוק על שולחן הכנסת להכפיל את הקצבה של הנכים ל-5,700 ש"ח, שתהיה מקבילה לשכר מינימום. לסכום דומה לזה. כן. אז קודם כל נקווה שיהיו מספיק אנשים אמיצי לב. למרות שעוד פעם, תקשיב טוב מה אני אומר, כן. ההגדרה של נכה היא הגדרה כוללנית מדי. נכון. אני הייתי מכניס בהגדרה אדם שלא יכול לעבוד מסיבה בריאותית, אמור לקבל. אבל יש אנשים, ואני לא אגיד שמות, חלקם אני מכיר אותם, חברים שלי, שהם רשומים נכים, ויש להם עסקים שהלוואי עליי ועליך 1% מההכנסות של העסקים שלהם. אז יודע מה, עכשיו אני אדבר קצת עליי. גם זה מותר לי, נכון? הכל, כן. אז אני מקבל 114% קצבה, בגין שתי סעיפים אני מקבל 114% קצבה, כך פסקו לי. ועבדתי במפעלים מוגנים, קיבלתי 200 שקל לחודש, וזה לא היה סיפוק, וזה לא היה כסף, ואז חבר רצה לסכם אותי, וזה לא היה משתלם לו, והוא העסיק אותי. מה המגבלה שלך? המגבלה שלי היא גם בניידות וגם נפשית. במה, מה הבעיה? ניידות, זה אומר הכל. ניידות לא צריך אפילו להוסיף. טוב, זה התחיל מנפשית וזה המשיך בניידות. הבנתי. קושי בהליכה. לא קושי, ברוך השם הגן עליי, שמ4 קומות יצאתי יכול ללכת. נפלתי, כן, נפלתי. בוא נתקדם כדי שלא נחסום אותך באמצע. נכון, בוא נתקדם. נכון. אז החבר רצה לשקם, לעזור לך, לקח אותך, ואז מה קרה? ואז הייתי מקבל מקסימום 1,000 שקל לחודש, לא בגלל שהוא לא רצה לי לעבוד. הוא נתן לי שכר מאוד יפה, אבל עבדתי בשטיפת כלים. ודברים בעמידה, ולא היה לו משהו אחר, בעבודה משפטית לא מתאימה לי. אז רגע, משהו לא מתחבר לי בראש. כן. קצבת ניידות זה אדם ש... אני לא מקבל קצבת ניידות. זה מה שהבנו, אוקיי. אני מקבל על שתי סעיפים 114% קצבה. אוקיי. מי שיש לו סעיף נפשי, ועוד סעיף מקבל עוד 14%. הבנתי, כן. זאת אומרת... אני יכול לקבל השתתפות ברכב, אבל אני לא מעוניין להחזיק רישיון מסיבות שזה לא כדאי בשבילי. הבנתי. תגיד לי שאלה, לך חי בגבך? כן. אני חי באוסטר. כן. תגיד לי אלחנן, לפני שנסיים, הנושא של הקצבאות לנכים הוא נושא כואב, הוא נושא שאני נלחם, ובשביל זה עליתי לשידור,
להגיד אם שזה צודק, נכון. כן? אם אני אנחש, לא שיש לי איתך שיחות ארוכות, שאתה יושב ראש של איזה עמותה או מאבק, אני אטעה? לא, אני בורג במערכת. הבנתי, זהו, כי התחושה ואני שלי... מכיר את היושב ראש. כן? אני מכיר את היושב ראש. הבנתי. והם לא מחפשים לרוץ לכנסת. חבל. כל הזמן אומרים להם לרוץ לכנסת, הם אומרים לא, אנחנו לא רוצים לכנסת. כמה נחים? אני לא יודע מה האינטרס שלהם, אין לי מושג. כמה נחים יש היום פלוס מינוס ממוצע במדינה? מעל 200,000 נכים שמוכרים במשרד לביטוח לאומי, שזה לא כולל את נכי צה"ל, זה לא קשור בכלל. שמה זה בכלל, זה משרד הביטחון, לא קשור אליך. זה משרד הביטחון. עכשיו, זהו, אנחנו עכשיו נגיד לך תודה. רציתי להגיד עוד דבר אחד, עוד דבר אחד. שיש את הכסף, יש את הכסף. אני מאמין לך, וגם אם אין, שיקחו ממי שלא מגיע וייתנו למי שמגיע. תודה לך. טוב, אני מקווה שהבאתי את המסר, את המסר השיחה הזאת. המסר היה חד קטר, תודה. תודה לכם. תודה. הבעיה שאני רואה אותה בכל הנושא הזה של ארגון הנכים, שיש להם יותר מדי ארגונים, שכל אחד מושך לצד השמיכה ובסוף אין להם כלום ביד, אבל חבל. שלום ולילה טוב לה.